עשרות אלפי מכורים חיים כיום בישראל. אני לא מדברת על התמכרות לסמים או לאלכוהול, אלא על התמכרות לניקוטין ולסוכרים. היום אנחנו נשוחח על אחת משיטות הגמילה. שלום לתומר סקר. שלום. תשמע. מכורים? כן, זהו, לפני, אבל בוא נלך כמה שנים אחורה. כשמדברים על מכורים, היו באמת, זה התייחסו, אנשים שצריכים לעבור גמילה, היו בעיקר אנשים שמדברים עליהם בהקשר של סמים, אלכוהול. נכון. ממתי השמנים והמעשנים הפכו לאנשים שנדרשים להיגמל? בשנים האחרונות אנשים מאוד מודעים להכל, יש אינטרנט, יש טלוויזיה וזה, מכורים לניקוטין, מכורים למתוקים, לסוכרים. וזה מה שכולם מבינים עכשיו. ועכשיו הם גם מבינים שהם יכולים למות מזה כשהם רואים, קוראים את כל האינטרנט. זה יותר מוחשי, הכל, אנשים רואים את זה, אנשים רואים שאם מפסיקים לעשן, אז חיים יותר טוב, מרגישים יותר טוב. פעם היית שואלת מישהו, תגיד, זה כדאי להפסיק לעשן? אז הוא אומר, מה, אני מכיר מישהו בן 87, סבא שלי, אחותו וזה, שהם מעשנים והם חיים עד גיל 87, וזה לא נכון. ועליהם יש 20 שהם מתו. בדיוק. אז מה זה הטיפול שאנחנו מדברים עליו? טיפול שבעצם מבוסס על העברת אנרגיה. מעבירים אנרגיה לאותו מטופל שמגיע, הוא שוכב על מיטת טיפולים, ובאמצעות אותה אנרגיה אנחנו מצליחים לעזור לו להתמודד עם כל המצוקות שנוצרות בעקבות הפסקת העישון, הפסקת הניקוטין, או גם, נגיד, הפסקת הסוכרים. ומה קורה אם לא נגמלים? בשיטה שאנחנו מדברים עליה, אם לא נגמלים, קודם כל מקבלים את הכסף חזרה. יש אחריות. אפשר לבוא לטיפולי חיזוק, אבל בסופו של דבר, יש 14% שלא נגמלים, והם מקבלים, הם זוכים לקבל את הכסף חזרה. שזה נדיר. זה נדיר, וזה דבר שהוא חשוב מאוד. זה חשוב לביטחון של המטופלים. שהם מרגישים שהולכים איתם מה שנקרא עד הסוף. נכון. ויחד עם הטיפול שאתם נותנים, עם הטיפול של השיטה, אתם נותנים גם ייעוץ תזונתי? בעיקר אני מדברת כמובן על אנשים, אולי גם בעצם אלה שנגמלים מניקוטין צריכים ייעוץ תזונתי, אבל בעיקר אלה שנגמלים מסוכרים. אלה שנגמלים ממתוק, מסוכרים, בוודאי מקבלים ייעוץ. אומרים להם מתי זה טוב לאכול פחמימות, ומתי טוב לאכול חלבונים, מתי כדאי להם לעשות פעילות גופנית, האם הם צריכים לישון יותר. יש כאלה אנשים שבגלל שהם לא ישנים מספיק, אז הם לא מצליחים לרדת במשקל. יש אנשים שתפסיקי להם את הסוכרים, אז זה יגרום להם לחוסר ריכוז. יכול להיות שיש אנשים שצריכים להגיד להם מתי כדאי להם לצרוך סוכרים, ומתי כדאי להם להפסיק לצרוך סוכרים. יש אנשים שברגע שהם אוכלים פעמיים ביום פחמימות, אז הם מיד אחרי זה זקוקים לסוכרים. אז כן יש גם ייעוץ תזונתי. ייעוץ תזונתי. שהוא חשוב פה לפי מאוד חשוב. אנשים מסוימים שבאים לגמילה מעישון לא רוצים לעלות במשקל, וגם אנשים שבאים... תדע לך, אני לא מחדשת לך, יש אנשים שלא רוצים להפסיק לעשן רק מהפחד הזה. נכון. אז באמת יש אנשים שאולי הם מצליחים להפסיק לעשן ומצליחים לרזות, אבל הקושי הגדול הוא להחזיק מעמד לאורך זמן. כן. איך השיטה עוזרת להם? אז קודם כל, בשיטה שאנחנו מדברים עליה, יש אפשרות להגיע לטיפולי חיזוק, גם אחרי תקופה ארוכה, גם אחרי שנים. יש אנשים שנגיד אם טופלו לפני שנתיים, ופתאום נגיד במלחמה האחרונה שהייתה לפני שנה וחצי, כן. אז הרגישו מצוקה, אלה מאשקלון ישר, הגיעו לטיפולי חיזוק. יש אנשים שעוברים כל מיני תהליכים בחיים, גירושים, או אני יודע, אפילו התרגשות לקראת חתונה. זה גורם להם להגיע לטיפולי חיזוק. תמיד הם יודעים שיש להם כתובת לאן להגיע, כדי שלא להתחיל לעשן מחדש. מה לגבי המלצות שקשורות לפעילות גופנית? אז תראי, בגמילה מעישון ההמלצה היא חד משמעית לעשות פעילות גופנית, כי צריך לעזור לגוף לנקז את כל הרעלים והניקוטין במהירות האפשרית. במיוחד בהתחלה, בשבוע הראשון, יש המלצה מאוד חשובה לגבי זה. בגמילה ממתוקים וסוכרים זה אחרת. זה תלוי במאזן הנפשי ומאזן הכוחות של אותו מטופל. זאת אומרת, אם אותו מטופל מוציא המון אנרגיה, ואנחנו רואים שהוא עייף מדי, אנחנו אפילו ממליצים לו לנוח ולא לעשות פעילות גופנית. כולם חושבים שאם עושים פעילות גופנית אז מרזים, וזה לא נכון לגבי כל המקרים, במיוחד בתחום לא בלי תזונה. נכון, במיוחד בתחום של הסוכרים, לפעמים בהתחלת הטיפול ממליצים לא לעשות פעילות גופנית, או לא להגדיל את הפעילות הקיימת. אוקיי, אני מאוד מודה לך. כן, תודה.